בכל מקום כולם יודעים שהוא גאון הבן אדם עשה היסטוריה כל ישראל בחידותו בלי להפסיק מלא באש על כל במה טוב, צהריים טובים, מאזינים יקרים, כל ברמה 92, 1, 104, 3, 105, 7, יפה, מה שלומכם, מאזינים יקרים? זה קורה כאן בשידור חי, רבותיי, אחד לכמה חודשים שמגיע גדול הזמר לכאן לכבד אותנו. אנחנו נחשוף בהמשך השעתיים למה הוא הגיע דווקא היום. אנחנו לא יכולים לחשוף הכל, אבל אנחנו נחשוף חלק מהדברים. מסתבר שזה משהו גדול, ושאר הדברים אני לא יכול לחשוף בפניכם. כרגע אתם תהיו בהאזנה. רבותיי, עכשיו זה התקופה, למי שיודע מה זה התקופה, מיד איתנו כאן הרב אבישי טהרני, שיפתח לנו את השידור, מה זה התקופה, למה אסור לשתות עכשיו מים, אסור לשתות בשעה הזאת מים, אתם יודעים את זה? אי אפשר לשתות מים. למה אי אפשר לשתות מים בשעה הזאת? בועז מרים גבה. אל תדאג, תכף יניב בן משיח, שנמצא כאן, גדול הזמר, יחשוף בפנינו. לפני כל עם ישראל, למה אסור לשתות מים בשעה הזו? בגלל שאסור לשתות מים, הבאנו לחיים. ככה זה עובד. אני רוצה לפתוח את התוכנית שלום וצהריים טובים לאחד והיחיד, יניב בן משיח. שלום יניב. שלום טובים, אהוב ליבים. איזה כיף לראות אותך. אתה רק מגיע לכאן. יש פה אנרגיה טובה. ברוך השם. יש פה שמחה. איזה כיף. נודה לצוות הטכני רפי יוחני הגדול שנמצא איתנו כאן ודואג לפרטים הקטנים ביותר לעשות לנו את הכי טוב שיכול להיות. דניאל סימן טוב עורך אותנו, במהלך השעתיים הולך להיות פה חשיפות מדהימות. ונוגע לעניין ולמשיח, חשיפות, אמרתי, זה אתה צריך לחשוף, לא אני חושף. חשיפות זה אתה חושף. תמיד. יש לנו חידה שעומדת על 10,000 שקל, יניב ולמשיח רוצה שנגלה לו את התשובה, אבל לא יניב, אתה לא יכול לקבל את התשובה. קצת, משהו, קצת, יא תמיד. אבל לפני קצת. שנפתח את כל הבלגן, שלום וצהריים טובים לרב אבישי טהרני, שלום הרב טהרני. שלום עליכם, שלום לך ולכל המאזינים. שלום לגאון הגדול, הדיין, הרב אבישי טהרני. הרב אבישי טהרני, אפשר לשתות מים, אי אפשר לשתות מים, מה קורה פה? קודם כל צריך לדעת מה זה התקופה בכלל. מה זה התקופה? הנה, בועז מרים גבה פה, הוא לא יודע מה זה התקופה, מה זה התקופה? כן, אז יש לנו ארבע תקופות בשנה בעצם. כן. יש לנו תקופת תשרי, תקופת טבת, תקופת ניסן ותקופת תמוז. מה העניין של התקופות? תקופת טבת זה הלילה הארוך ביותר בשנה. תקופת תמוז זה היום הארוך ביותר. תקופת ניסן ותשרי זה יום ולילה שווים. עכשיו, למה שיהיה בזה סכנה? אז מה אם היום ארוך או קצר, מה אכפת לנו? יש הרבה טעמים לזה, אבל יש טעם שהביא רבי דוד אבודרעם בשער התקופות. הוא אומר, בכל אחד מהזמנים האלה קרה משהו שקרה מיטה בעולם. אז הוא אומר, דוגמה, תקופת ניסן, נהפכו המים של המצרים לדם. לרגע אחד כל המים נהפכו לדם. וואו. לכן תקופת ניסן חלה אז. תקופת ניסן קשורה לפרשה שלנו. שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון ודיברתם אל הסלע, הם מיקו אותו, יצא ממנו דם בהתחלה. אחר כך, לאחר מכן להתהפך למים. אותו שנייה, לקה כל המים שבעולם. כך כתוב בשמות רבה פרשה ג'. תקופת תשרי, היא חלה בזמן שאברהם בא לשחוט את בנו. והסכין טפטפה טיפת דם. והטיפה הזו נכנסה בכל הממות שבעולם. תקופת תשרי, באותו הזמן נשחטה ביתו של יפתח הגלעדי. וכל המים שבעולם נהפכו לדם. לכן, בכל שנה ושנה חוזר לא אותו ערס שהיה אז, אבל בערך משהו דומה לזה, ולכן זה מסוכן. אבן עזרא אומר, רבי אברהם אבן עזרא אומר שזה שיחת נשים. ככה הוא כותב על זה. אבל הפרי חדש בתו כפחת, בתו כפחת, אומר לא, זה ראוי להיזהר בזה, כי אם אדם שותה מים בזמן של התקופה, היום זה חל או 2.9 דקות או 2.14 דקות. אנחנו נוהגים לא לשתות חצי שעה לפני וחצי שעה אחרי. וואי, אני שתיתי. בעצם... וואי, מה חצי שעה לפני? שתיתי כבר קצת איזה כוס מים. לא נעים, הרב. לא.
האיסור הזמן מתחיל ב-9, רק נהגו לפני, כיוון שפעם לא היו בקיאים כל כך. אגב, זו התקופה שלא של שמואל, היא תקופה של רב עדה, תקופה הזו. הפוך, תקופה של שמואל ולא של רב עדה. אם עכשיו בן אדם צמא, הוא לא יכול לשתות מים עד איזה שעה? יכול לשתות, ישים כפית ברזל בקוס, ואין שום בעיה. אבל... גם בזמן התקופה הוא יכול לשתות. הרב, אבל וודקה, ויסקי וקולה, וזה אפשר לשתות. כן, דברים האלה אין שום בעיה, רק מים דווקא. כן. מה שזה גורם זה ניפוח הבטן. הרפי החדש אומר שיש אנשים שמתים מזה. אוי ואבוי. כן, רמה פוסקת זה להלכה, וירוד היה סמן קופת זין, צריך להיזהר מאוד. בתקופה הזו אומרים להניח כלי ברזל בפנים. לפני ששותים הוא חייב שזה לפני השעה אחת, כאילו, לפני השעה שתיים. לא, לא, בזמן אם רוצה לשתות מים בתקופה, שם ברזל. ברזל רשתבות של 400, בלעה, זלפה, בלעה, רחל, זלפה, לאה. יפה. ארבעת אמהות, מגן בעדינו. אמן ואמן. הרב אבישי טרני, הגאון הגדול, תודה רבה. עד איזה שעה אי אפשר לשתות מים? אמרנו, עד ב-14 זה שעת התקופה. אחרי זה אפשר, רק נהגו להחמיר חצי שעה אחריה גם, כן, כך כותב כנסת הגדולה. זאת אומרת, 2:14 יהיה כבר מודע לשתות. 2:14 עצמה זה שעת התקופה. יהיה ב-15, אז כבר יהיה מותר. פחדים שאולי השעונים שלנו לא מדויקים. אז אומרים, 2:40 נגיד. עד 2:40, חבר'ה, לא שותים פה מים, רק וודקה. תודה רב אבישי טהרני, תודה רבה. שלום, שלום. שכוח גדול. חבר'ה, אתה הבנת מה זה בועז? זה התקופה, זה תקופה רצינית, זה תקופה שקורים הרבה דברים טובים לעם ישראל. אני בן משיח, עם איזה שיר שלך לפתוח? מה שאתה אוהב. מה, אני אוהב את כל השירים. מה שאתה אוהב, תעשה שמח, תן לאנשים טוב. יודע את הכל בעל פה, מה שאתה רוצה. אתה יודע מה, תן להם בעזרת השם. בעזרת השם החדש. החדש, כן, הכי יפה. אז זה שיר טילים, רבותיי. ביקשתי לך לשלוח לי את הקפלה, טרם נתקבלה בקשתי. תקבל, תקבל. טרם נתקבלה בקשתי, ברגע שנקבל את הקפלה, יהיה פה בלגן. בעזרת השם, הנה זה מתחיל. זמן טס מהר כמו סוס עיוור דוהר ללא מטרה בתוך עולם אבוד הלכתי לאיבוד כשוב בוערת בי אותה השאלה כי מראשית עד אחרית הכל נראה כל כך מפחיד מאיפה באתי ולאן אני הולך ומהי התכלית בעזרת השם הכל יהיה בסדר בעזרת השם המלך אחד אתה לא לבד הוא תמיד ישמור עלינו עטוף במסכות אחוז בדמיונות רק האמת שוב מחכה בפינה השקר מחרסם מלא וצמא בוער שוב חוזרת בי אותה השאלה מראשית עד אחרית הכל נראה כל כך מפחיד מאיפה באתי ולאן אני הולך ומהי התכלית בעזרת השם הכל יהיה בסדר בעזרת השם זמן קצן עובר הכל זה אבן אבנים איך הזמן עובר תדע הכל זה מלמעלה כן הכל זה לטובה שמל אחד אתה לא לבד הוא תמיד ישמור עלינו אז תמיד תשאף למעלה גם אם הכל מרגיש הפוך ותאמין שיגיע טוב אל תפחד תן חיוך כי עברנו את פרו ונעבור גם את זה גם אם נפלת אחי אז תקום וצא מזה בעזרת השם הכל יהיה בסדר בעזרת השם
נתנו לבד, הוא תמיד ישמור עלינו. איזה שיר, איזה עוצמות, אה, יניב? מי כתב את המילים הלחן אגב של השיר הזה? משה בן אברהם. כן. שזכיתי לקבל ממנו להיט. באמת? את השם, שהוא אור השליח. בכל נקודה בשיר הזה פה, בעזרת השם, בעזרת השם, הכנסת את השיר הזה. אגב, השיר הזה במקורי הוא דואט עם זמר נוסף. עם מאור אדרי. מאור אדרי. ומאור אדרי הוא מושמע גם אצל חבר'ה שאינם שורי תורה מצוות, וכאשר שומעים דואט מדהים של אני בן משיח יחד עם מאור אדרי, שבדואט אתם אומרים בעזרת השם, בעזרת השם, אתם מחדירים אלוקות בפה של עם ישראל. אני מנסה תמיד להביא את כולם לשם יתברך. אני הקטן. חזק. אז זה ככה זה עובד. שזה נטו, נטו לב נקי לכבוד השם, זה הולך. שמתחיל להתלחרקש ולא צא, זה לא הולך. והנה, ברוך השם. ברוך השם. טוב, יש לנו, טוב, ברוך יש לנו כמה שאלות מאוד מאוד חשובות לעני בן משיח ברעיון המקיף הזה. אני חושב שחלק מהמאזינים מכירים את עני בן משיח שלמד בישיבה ואחרי זה פרץ קדימה וכן הלאה. רוצים ללכת קצת אחורה. רוצים ללכת קצת אחורה, יניב בן משיח. מתי פתחת המיקרופון פעם ראשונה ובעצם גילית שיש לך את זה? אני זוכר אותך בחור צעיר מאוד, לפני בועז, אני מכיר אותך לפני בועז, נכון? לפני בועז, אני מכיר אותך. זוכר אותך צעיר מאוד בבת ים, היית עם כיפה קרמבו שם, זה היה האופנה של הישיבה. האופנה של הישיבות עם כיפה קרמבו כזה. נכנסי ורוצ'י. אמת ויציב, היינו אצל... נכון או לא? אמת, היינו אצל נוח טוויטו שם בחנות. לא רוצה לעשות פרסומת לחנות שקניתי בבית. היינו אצל נוח טוויטו שם בחנות, ושם בבת ים וזה. ונעלי פאקו גם. נכון, פאקו מילן, פאקו מילן, פאקו רבן, פאקו זה. והיינו צוחקים ככה, כל החבר'ה הצעירים, וזה, הנה, גם רפי אוכנה בו. נכון, נכון. ואמר, אתה זוכר את השמות גם, זה מטורף. אני הייתי תלמיד טוב. כל הזמן הייתי תלמיד טוב, וזה אני יכול להגיד. הבאת ויציב, ואז הבאת מלא דיסקים חדשים שלך, זה היה הדיסקים הראשונים, של אני בן משיח, ואז בזמנו, אז הרב זימוני, זכר צדיק קדוש לברכה, היה מנהל בית חב"ד, נפטר לפני שנה, זוכר את הרב זימוני? שמה שרתי בפעם הראשונה, הנה, אני עונה לך. גיל 7, אח שלי היה מנגן לאליהו תלמיד, אתה מכיר אותו. נכון, חזר, הפייטן. והוא נתן לי את הכבוד, באמת, זה יאמר לזכותו של אליהו, ששכי היה מנגן לו, והוא נתן לי את הכבוד בפעם הראשונה. היינו שרים בישיבת המיישר. נכון, תראה בניהו. שגדלתי שם, כן, מרב. ובפעם הראשונה בגיל 7, אחי הופיע בכיכר העצמאות בבת ים, שם היה את כל ה... בשמחת בית השואבה, הרב זמרוני, זכרונו לברכה. ונתן לי את השיר, ושרתי את השיר שבחי ירושלים, ומקרס בזורנו היה. נכון. ושם זה היה הפעם הראשונה בגיל 7, וקיבלתי גם 20 שקלים. עד היום שמרת אותם את 20 שקלים האלה. זה כמו דולר לברכה. לא חזבזתי, מה? זה כמו דולר לברכה. זהו, וזהו, והכל מת השם יתברך. זאת תקופה מדהימה, אני זוכר שם זה היה. באמת תקופה מדהימה. געגע, היינו מופיעים כל שנה בחבד. כל שנה, אני לא אשכח את זה. כל שנה, וכששמעו אותי, אז אמרו לו, תגיד לו, כל שנה פה. וכל שנה הייתי מופיע שם. האמת שהרב יצחק רחימי, שנמצא שם, הוא אמר לי, תשמע, אם אני יכול להצביע על כל הזמרים הגדולים, שפה עלו לבמם בפעם הראשונה. כן. פה אצלנו, מידע תעשה. מידע תעשה גם בתור ילד, הוא בא עם פלייבקים, אז אני זוכר. חבד זה משהו שמחבר, זה לא יעזור. זה מחבר בין כולם, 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 זה משהו מדהים. איך זה משהו מדהים. חזק, אתה יודע, טיילת בכל רחבי הארץ והעולם, יש לך איזה סיפור חבדי שלי, שנכנסת לזה בית חבד שמה? כן, עכשיו. מה? מה היה? שהיינו בבטומי, עשיתי שבת. כן. איפה זה בטומי אגב? בטומי זה בגיאורגיה. כן. והיינו גם ביוון, לא מזמן. הייתי באתונה. שם, דווקא יש לי סיפור הרבה יותר טוב מבטומי. ביוון, כל שנה שאני נוסע, אתה יודע, לראות מוזיקה, להביא מוזיקה, קצת להשכיל, קצת ללמוד, קצת גם ליהנות. אני הולך שם, יש שם את הרב, שכחתי את שמו, אבל זה כבר 5-6 שנים. כל שבת. רסקין, יוון רסקין. רסקין נראה לי, כן. בן אדם צדיק. אתה צריך לראות 300 מתפללים
שומרי תורה ומצוות, לא שומרי תורה ומצוות, כולם עושים שלום עליכם, כולם, והוא מביא אוכל, איזה אוכל, אתה לא מאמין שזה אוכל בהכשר, והכל בקדושה, והכל בתארה. אמרתי לו, כל פעם שאני בא, אני בא לפה. ואני יופי. אומר לך, זה הרגשה שכולם מתאחדים, וכולם מתפללים, ושרים, ואנחנו שרים שירי שבת, דברי תורה, אין דברים כאלה. תשמע, אני רוצה לשים שיר שלך, בינתיים אנחנו נעשה פה בלנס על כל התזמורת וכל ההרכב הגדול שיגיע לפה, ולעשות פה בלגן הרבה הרבה שמח. אני ולמשיח יש לנו עוד הרבה שאלות נוקבות. באהבה. מאוד מאוד. שאתה תחשוף אותן כאן בשידור חי. נעלה לך על חושב, הכל. אני חושב שהשיר... בתי דרוך. אני חושב שהשיר הבא מסמל את כל מה שיש לנו פה. טוב שיש מחר. אך! מוקדש לכם, מאזינים יקרים, שידור חיים, יניב בן משיח, הנה זה בא. חבר'ה, מה קראתי של החיים? אנחנו מכתירים בזה את רפי יוחנן כשר המשקים שלנו. פתרנו בקבוק בלוגה. אמרו מים אסור, אז זה מותר בלוגה. לא קרה כלום, נעבור לפרשמות. אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. שלום לכם, אנחנו חייבים לעשות איזה משהו חשוב. עכשיו מאזינים, אני רוצה לדבר איתכם על נושא חשוב מאוד, שקשור כמובן לבריאות שלכם, אבל לא פחות לכיס שלכם. השבוע זה הזמן שלכם לקבל החלטה שתחסור לכם ולמשפחה הרבה מאוד כסף. קופת חולים לאומית מעמידה לרשותכם את הביטוח המשלים המשתלם ביותר בישראל. אתם מצטרפים ממש עכשיו, יכולים לחסוך עד אלפי שקלים בשנה. מרימים טלפון, כוכבית 8308,
ותגלו עד כמה שווה לכם לעבור. רוצים להבין אפילו בבדיקה פשוטה ביותר, אני אסביר לכם. אתם מחגים כוכבית 8308. לדוגמה, זוג בני 22 משלמים בלאומית זהב סכום של 56 שקלים לזוג. ביתר קופות החולים אתם משלמים 140 שקלים לזוג לחודש. זה מטורף. במקום 56 שקלים אתם משלמים 140 שקלים. אז רבותיי, יש לכם הזדמנות היום לחייג. תגידו שעמי מימון שלח אתכם כוכבית 8308. אני יכול לספר לכם מחישוב שאני עושה כבר, רואה שההבדל הוא למעלה מ-100 שקלים בחודש בחלק מהקופות. חייגו כוכבית 8308. אין לכם עוד הרבה זמן כדי לעשות את המעבר. כוכבית 8308, וכמובן שנהיה רק בריאים, אמן כן ירצון. יניב, אמן. באנו לעשות פה איזה משהו מיוחד, טובת המאזינים. יש פה תזמורת מילה שבחקה לנו, רפי אוחנה, תן לו את המיקרופון, יניב בן משיח. נפתח עם פתח ליבי בתורתך. זה המוטו של התוכנית שלנו. זה השיר שאני הכי אוהב. באמת? כן. איי, איי, זה השיר שאני הכי אוהב. אז הנה רבותיי, שימו אוזן, הנה זה בא. וואי וואי וואי, אני כבר בהתרגשות. מרבים הם פלאי שמיים, כמו עולם בלב המים. כמה יפה היצירה, נפלאות כל הבריאה. מרבים הם פלאי שמיים, על ארץ רוח ישקו המים. הם נסתרות לאין תכלית, עמי מימון כל ברמה ראשית. חפש מה שלא רואים ואז תראה, חפש את הקיים דרכו של הבורא. חפש את מה שלא רואים ואז תראה, כי השם אחד ושמו אחד. פתח ליבי בתורתך, מתפילה חזק אותי אליך, בכל מעשה ידיי ובחיי אלוקיי. פתח ליבי בתורתך, מתפילה חזק אותי אליך, בכל מעשה ידיי ובחיי אלוקיי. וואי וואי, איזה אלוף, איזה אלוף. רבים הם פלאי שמיים, עולם יפה מאור עיניי. עמי, כמה יפה היא התורה, שם נמצאת הברכה. חפש מה שלא רואים ואז תראה, חפש את הקיים דרכו של הבורא. חפש את מה שלא רואים ואז תראה, כי השם אחד ושמו אחד. פתח ליבי בתורתך, מתפילה חזק אותי חשמל אליך, בכל מעשה ידיי ובחיי. פתח ליבי בתורתך, בתפילה חזק אותי אליך, בכל מעשה ידיי ובחיי אלוקיי. פתח ליבי בתורתך,
מחיאות הכפיים, איזה אלוף, וואי, וואי, וואי. תגידי, מאיפה העוצמות האלה, אני בן משיח, מאיפה אתה מביא את העוצמות הללו? רגע, רגע, נפתח את המיקרופון השני, כן? מהברכה של השם. תשמע, זה לא נורמלי, אתה מגיע לעוצמות, אני מקבל פה מיליון הודעות. תודה רבה. וואי, וואי, אני בן משיח, אני משיח. הטובה, אתה, הרדיו, היפה. ברוך תהיה, ברוך תהיה. המאזינים, לא מובן מאליו. טוב, בועז רוצה לקבל הודעות מהמאזינים לגבי השידור, אני אבחר את הטלפון שלך, בועז. היום אתם שם עליו טוב. לא, בועז, נשמה טובה. בעזרת השם, בן זכר השנה. אמן! הבטחנו כבר בזה, אני מקווה שזה יוצא לדרך. יאללה, בעזרת השם. בועז, שלא תחזב אותנו. הבטחנו. עובד. טוב, בעזרת השם. לא, בן זכר השנה, בריא אולם לעד לעולם, בידיים מלאות בעזרת השם. אני רוצה להגיד לך איזה משהו עליו. אחד הדברים שאני רוצה שיהיה לו שלישייה, איך שאנחנו מסיימים את ההופעות בלילה. שיברח. לא אוכלים, לא כלום. הביתה, ישר הביתה. אין כלום, ישר הביתה. אין ישיבות, אין חפלות, אין כלום. הביתה. איי, איי. בעזרת השם, שלישייה, השנה. אתה יודע מה? שלישייה זה קשה. אני אומר לך, תשמע, זה לקום בבוקר. אני רוצה, לא יודע, יש לי ככה. יש חדות כזאת. טוב. לא, למה? למה? אני מספר לו, דניאל ככה, ושיראל, ואתה יודע, והילדים. והילדים, איפה אתה? איפה אתה? הוא אומר לי, איפה אתה? איפה אני? אני עושה להם חישולים, צהריים. וזה אמרתי לו, החלום שלי, שיהיה לך ילדים. אני אגיד לך, איפה אתה? רגע, הוא חושב פה סקופ, הוא מכין צהריים לילדים, יניב? בטח. מה אתה יודע לבשל? הכל. לא, לא, סתם. טוב, רבותיי, קחו דף ואת אפטיטים. שניצל טירה. שניצל טירה. במיקרו שתזל להם בתנו. לא, לא, סלם אוף, סלם בשר. שקשוקות, עניינים, וזה? הכל, הכל. באמת? לפנק. לא כל יום, אבל לפחות ארבע פעמים. בשבוע. טוב. לבשל גם בשבת. באמת? בטח. מה התפקיד שלך בשבת? עשו את האוכל טעים. לא, אבל יש תפקידים. כלומר, אתה מבשלת הדגים, הרבנית מבשלת את ה... איתי, כן, היא ככה עוזרת לי. מה להביא לך? מה אתה צריך? עושה את הקניות, עוזרת לי. הפוך! הפוך, כן. הפוך! כן. וכל שאתה תעשה את הקניות, היא עושה את הקניות ואתה מבשל. היא בוחרת את הרבה יותר טוב בני. לא יודע לבחור ירקות. זה מטורף, זה מטורף. טוב, אתה עושה הרבה מאוד דואטים עם זמרים שהם אינם שומרי תורה ומצוות לעת עתה. האם גרמת פעם לזמר שלא שומר תורה מצוות להתחזק קצת? לכולם, מה זאת אומרת? תן לי איזה סיפור. כולם, כל מי שאתה מכיר, משה פרץ, מאור, ליאור נרקיס, עוד מי עשיתי? המון, המון זמרים. המון. כולם שומרים שבת, תורה ומצוות. ליאור נרקיס בכלל, אתה לא יודע מה הוא עושה. מה? לומד תורה, עושה הילולות בבית, עושה דברי תורה בבית, עושה סעודות. אם צריך, עכשיו, אם יש זה, הילולה, נוסע להילולה, הוא כבר יותר ממני. האמת שאני אגיד לך את האמת, אני הייתי מופתע. אני רוצה להגיד לך איזה משהו, אל תכעס. כן. אתם עושים טעות גדולה שאתם לא משמיעים אותם פה. אתם לא יודעים כמה הם צדיקים. הפוך, בוא נקרב. אין בעיה. תשמע לי מה אני אומר לך. הבנתי. אין בעיה. נעביר את זה לישיבת הנהלה. אם אתם רוצים, נשאל את המנכ״ל הצדיק שלנו. אני אומר לך את האמת. הציבור, כביכול, היום אין דתי וחילוני, אין חרדי, כולם עבדי השם. באמת. לעבוד את בורא עולם. עכשיו דיברנו על הרב. דיברת על ליאור נרקיס, אני באיזה פעם הייתי ביהוד, באחד הציונים ביהוד, היה שם איזה הילולה, חזרתי מאירוע באחד בלילה, פתאום אני רואה את ליאור הגיע. אחד בלילה. אתה לא מבין. אמרתי, רואה, ריבונו של עולם, הבחור. הבחור הזה... לא, הנה, ספציפית הוא, כל הילולה, כל ספר... עכשיו עשיתי לו הופעה, הכנסת ספר תורה. זה כבר ספר שני שאני מופיע אצלו. שהוא מכניס. ספר שני. ויש עוד הרבה דברים שאני גם לא יודע, אבל הבן אדם, אני אומר לך, משה, וגם משה, איש משפחה, כולם אנשי משפחות. זה לא מה שהיה פעם. אתה יודע, זמר, יאללה, הוללות. היום כולם מבינים שללכת עם השם יתברך, זה הברכה של החיים. האמת, ראינו את זה אצל עומר אדם. עומר אדם החליט שהוא לא שר בשבת בפסטיגל. קובי פרץ, סליחה, רגע, קובי פרץ. קובי, נו. ותודה על הבית. שתי נוקיות. מפוצץ. החבר'ה שלא יודעים מה זה נוקיות, זה אצטדיון גדול בתל אביב. איזה חילוני לא מכיר בגללו היום, עזוב את ותודה על הבית של זה, אני בסדר, אני לא מדבר על עצמי. איזה חילוני היום בגללו לא מכיר, אני לא הכרתי את השיר הזה. מה, ואפילו בהסתרה? הוא לימד אותי לשיר את זה, אני לא שר את זה, הוא לימד אותי. ואפילו בהסתרה. עכשיו הייתי עם מאור, עשיתי שתי אנגרים, ברוך השם.
תודה רבה להשם. זה לא מובן מאליו בכלל שבאים דתיים, חסידים, חילונים, ערבים גם באו. גם באו. באו ושרים. בן אדם, בן אדם. אתה אומר תודה רבה בורא עולם. תודה רבה בורא עולם. רק לקרב ולשמח ולאהוב את השם ולהכיר להם את הטוב של השם. זה הכל. טוב, אתה נחשב היום כמספר אחד במוזיקה המזרחית, אין לזה עוררים. דווקא פה בשידור אצלנו בתוכנית אמרת בעבר שאתה רוצה לעשות דואטים דווקא עם אברהם פריד. כן. איפה זה עומד? זה עומד. זה לא זל, זה עומד. איפה זה עומד? הנה, אם הוא שומע אותי בשמחה רבה, אני מעריץ את הבן אדם. אני רציתי להגיד... מעריץ את הזמר, אני שומע את השירים שלו. האמת שרציתי להפתיע אותך שהוא יגיע לכאן, אבל הוא עייף מהטיסה, הוא נחת הבוקר. בסדר גמור. הוא נחת מהטיסה, רציתי להפתיע אותך שפריד יגיע לכאן, והיינו עושים פה דואט ביחד עם טניה, פה בשידור חי, ואני נכשלתי במשימה. לא נורא. כי פריד עייף, הוא ישן כרגע. טוב, אנחנו עוברים לפרסומת קצרה, מיד לאחר מכן נמשיך ביתר סט וביתר עוז, מה שהולך פה רבותיי, לחשמל רציני, תהיו מוכנים. אגב, מכל השירים שיש פה, תכף אנחנו נספר לכם מה הולך להפתיע אותנו פה, בן משיח בשידוך, יש פה שירים שמחים ושקטים, והרבה דברים טובים. אבל איך אמרת בשיר? בעזרת השם. לעזרת השם. אמן. פרסומת, מיד שווים. רגע, פרסומת, חבר'ה, מה קורה למחשב? הנה הוא בא. פרסומת, מיד שווים. אתם מאזינים לחידודון עם אמי מיימון. שבנו עליכם אווירה עולה, גואה, שמחה, אין דברים כאלה. אפילו רונן בוסטן בא לראות במה למופט וקפץ, רואה מה למופט. איזה קהל הגיע, אוי. טוב, אתם יכולים להגיע לפה, אנחנו בז'בוטינסקי, שבע קומה ראשונה, יש פה לחיים. פעם אחרונה שהייתי פה נשבר הדלת. נכון, ושמנו כמה וכמה מנעולים, ודוד טוויטו עד עכשיו, דוד, כמה זמן לקח הסדת הדלת? לפחות 4 פעמים החלפת צילינדר פה. מה החלפת צילינדר? לא החלפתם דלת? 4 פעמים החליפו צילינדר פה, וכל הכבוד לידידנו הנסיך על דאודי, שהביא פה רוזטה מנתניה, איפה כפיים לדאודי? טוב, בואו נעשה פה את השיר הבא, השמחה שלנו. בטח, בכיף. בואו נעשה השמחה שלנו, שידור חי. אח שלי, אהוב שלי, עמי. ברוך תהיה המלך. השמחה שלנו, תן לו מיקרופון, נצא לדרך, הנה זה בא. תגביה. עולה! יאללה! אופה! איזה אלוף הנזיר. נכון, ניצג חזק, אף אחד לא הולך לישון. את השמחה שלנו לא ניתן לעצור. אז תנו חיוך גדול. אני רוצה ידיים למעלה. על החוק אין פה בלי חשבון. ניצג חזק, אף אחד לא הולך לישון. את השמחה שלנו לא ניתן לעצור. אז תנו חיוך גדול. יאללה, אופה! שלי גיבור הכל זה בראש זה כתוב בשמיים מה שנשאר זה לשמוע קיבליים וזה מתלהי תלהי את הקצת פה כובש אבס מאיר תביא לי קיב אני כבר מתרגש הלילה חוקקים פה בלי חשבון ניצח חזק הולכים לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תוכל הלילה חוקקים פה בלי חשבון ניצח חזק אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תנו חיוך גדול קפל תקינו אוהלה אוהלה כל הכבוד לכם
חזק אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תנו חיוך גדול ותשאירו בכל הלילה חוגגים פה בלי חשבון ניצג חזק אף אחד לא כולם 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 את השמחה שלנו לא ניתן לעצור בוא נשמח בלב בוא נשים את בוא נשים את ברך יאללה ו... איפה הוא בא? עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, זה לא נורמלי רבות, עד הפרסומות שידור נוסף, וואי וואי. זה מוקדש לאודי דמרי. חזק אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תנו חיוך גדול אבי אבי בוא נשיר הלילה חוגגים פה ניצג חזק אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור חיוך גדול יאללה ו... שלי גיבור הכל זה בראש זה כתוב בשמיים מה שנשאר זה לשמוח כפליים איזה פתלהיט להיט הקצת פה כובש אבס מאים כל ברמה תביא נקים אוי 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 הלילה חוגגים הלילה חוגגים פה בלי חשבון ניצג חזק אף אחד לא הולך לישון אוי את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תוך חיוך ותשאירו בכל הלילה חוגגים פה בלי חשבון ניצג חזק אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור גבירותיי ורבותיי מעשינים יקרים יאללה ידיים למעלה יאללה פה כולם בשמחה ניצג חזק, אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תנו חיוך גדול ותשאירו בכל הלילה חוגגים פה בלי חשבון ניצג חזק, אף אחד לא הולך לישון את השמחה שלנו לא ניתן לעצור אז תנו חיוך גדול קבלו תקילו שקורה פה מהפכה וואי וואי רבותיי אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה מיד מיד אנחנו שווים וואי וואי מה הולך פה רבותיי בחיות כפיים נעלי בן משיח איזה מלך הפסקת רוזטה ובוקה דדמה ומיד אנחנו חוזרים ביתר סט וביתר רוז לעשות פה הרבה הרבה שמח דוד טוויטו טכנאי השידור שלנו רפי יוחנה מנהל טכני ליגת העל היום רבותיי ותמזוג לי איזה קצת כמה בלוקות כאלה שלא יהיה, לא נעים יאללה, פרסומת מיד שווים חברים התוכנית בחסות מבחן הטעם הבינלאומי של פפסי מקס והפעם אל מול הקולה הנמכרת ביותר בואו לגלות מה באמת הטעם שלכם אמרים לאמונה בשירה
במקום, כולם יודעים שהוא גאון. בבן אדם עשה היסטוריה, כל ישראל בחידודו. בלי להפסיק, מלא באש, על כל במה הוא יעלום. זה הכוכב של המדינה, זה המימון חידודו. זו מתנה שלום לכם, אז הנה יקרים שעה שנייה, איך הזמן רץ לו במהירות אדירה פה איתנו גדול הזמר הענק יניב אל משיח. צהריים טובים יניב. איזה כיף פה. ברוך השם. איזה כיף. אגב, יש שיר של עומר אדם לגבי יום שישי. יום שישי ויחולו השמיים וכן הלאה. יש כזה שיר? ויחולו השמיים והארץ וכל צבא. רגע, חוץ ממך, חכה רגע. יום ראשון שבשבוע מתחיל לשוק. רגע, סטן השבוע, יש לי הפתעה בוכה, יש לי הפתעה בוכה, יניב, אתה מתפרס לב תורה. למה, לא חושב את ההפתעה. לא חושב את ההפתעה. אתה מדבר על היום שישי שבשבוע. כן, איזה שיר. מי כתב מילים? אודי דמרי, בלחן. מי רצה לקחת לך את השיר לתוכנית? אתה לא יודע בו אז, אתה לא מות כאן בזה. הנה יניב יחשוף לך. יניב תחשוף, נו מה אתה רוצה? פתחנו את השידור. רציתי לקחת את השיר הזה, פתיח לתוכנית. יום ראשון שבשבוע, חידודו כל ברמה. עמי, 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 סמך בני, חלקך. אודי עמד על הראש, אמר לי זה של יניב, התהפך העולם. אין על אודי. ברוך השם. טוב, השיר הזה, אגב, איך קראת לו, אתה זוכר? לא זוכר. רגע, אני אגיד לך. מה? אני אגיד לך. שיר השבוע, לא? לא, אלוהים חיי. אלוהים חיי, נכון. יאללה. זה מוקדש חיינים, באהבה ובאוב חיבה. אלוהים חיי, מיד אנחנו פותחים במוזיקה, באנרגיות, באקשן. אני גם רוצה שיר לכבוד הרב עובדיה יוסף זצ"ל. כן. יהיה פה הרבה בלגן. יהיה פה הרבה בלגן. אתה בטח שואל אותי למה אני במתח. כן, לא יודע, יש פה איזה משהו שאני רוצה לומר. יש לך משהו, ואתה כל הזמן עוצר את עצמך. זה בועז השם. שחרר את זה, שחרר. זה בועז השם, בועז. בועז, אתה השם. אני לא פתוח פה. לא, אני רוצה לדעת מה עוצר אותך, שואל אותי. אני אספר לך. מה, אני רוצה להגיד, אני כבר לא, אתה יודע. כשדניאל יגיע, אני אספר לך. בשלישי ממשיך בדרך, רבי קצת מהאלה, בחמישי. בשבת אני עוצר ליום אחד, מקבל את הברכה ושמח. אלו הם חיי, לא עוצר לרגע, פשוט ממשיך בדרך ובוטח באחד. אלו הם חיי, לא עוצר לרגע, מחפש לראות מה ימיני המזל. מה, כי יש מירה שבת פה תופסת. חזק, חזק, הסיפרד הזה, זה צ'י, יש מירה שבת. היום מה, אנחנו ביום שני רוצה שבת. יום שני רוצים שבת פה. שביתה! הימים חולפים ברגע, השעון לא נעצר, לא עוצר ולו לרגע, אל חנן בוזגלו, זה מוקדש לך. אבל ישלח לי סרטונים. אל חנן, צריך לבוא לפה, יא נסיך. את המשפחה שלנו כבר, אתה יודע. באמת? אל חנן זה מתוק. אין כמובן. מתוק, מתוק, מתוק. השם חנן את אל חנן. נכון. חנון. אל חנן, בפרשת ואת חנן אני בא אליך. בואלה, זה עוד חודש, מה? זה הפרשה של הברמיזה של אודי, אחי. רגע, אני אהיה פה בפרשת חנן? בטח, אתה חייב להיות פה, זה אוגוסט. אלו הם חיים. כן. כל העבודה שלך, נשארות אחרי תשעה באב. אני בדיוק... חוזר, מחול. מאיפה אתה תהיה? לא משנה. איפה? עזוב אותי, תעשה לי טובה. כולם עוטפים אחרי. לא, בסדר. לא,
את זה קול בן פורת יוסף. זה לא שלי, זה של השם. וואי וואי וואי. תשאל אותי על הצרידות. כן, כן, כן. שואלים אותי בזמן האחרון הרבה על זה. באמת? אנשים, אתה יודע, מה עושים ואיך זה. טוב, אני אספר למאזינים, אני חושף, לא חשפתי אף פעם את השאלה הזו, ואני רוצה לחשוף בפני המאזינים את הדבר הבא. לפני שאני חושף, אז חבר'ה, תקשיבו טוב, יש חברה שעובדת 10 שנים במשכנתה, וכל מיני אנשים שרוצים לקחת משכנתה למיניהם, כמו שלא הולכים לבחור אולם בלי בועז, לא הולכים לבחור תזמורת בלי יניב בן משיח, לא הולכים לביטוח לאומי בלי שמאי שזירי, לא הולכים לקחת משכנתה בלי החברה הזאת. חברת משכנתאות ופיננסים, אתם הולכים עם הלוואה של 1,000,000 שקל לבנק, הריביות שם, רק אנשים שמבינים במספרים יכולים להסביר לכם מה הריביות הללו מדברות עליהם. אז אם יש לכם משכנתה, אתם חייגים שיחת חינם, כוכבית 6524, בדיקה בחינם, הם בודקים אתכם כמה הם יכולים למחזר לכם את המשכנתה. דיינו, יש אנשים שישים המון המון כסף ריביות והם לא מודעים לזה. הבדיקה היא בחינם, כוכבית 6524. מי שמתכוון לרכוש בשנה הבאה ויש לו הלוואות ורוצה ללכת לבנק עם בן אדם מומחה, אומנם זה עולה כמה לירות, אבל שווה, שווה, שווה. הייתה פה איזו אישה אלמנה מירושלים, הייתה את משכנתה 1,200,000 שקל, הם הורידו לה 400,000 שקלים. איך הם עשו את זה? פשוט הם בדקו במרחק של השנים, היא לקחה משכנתה עם ריבית שהיא לא קבועה, ריבית משתנה, ואז הם הוזילו לה ב400,000 שקלים את הריבית, אמרו לה, תשמעי גברת, משלם במקום 1,200,800,000 שקלים, בידידי הבאה, עובדה, היא באה לפה להתקשר, להגיד לנו תודה. הטלפון של החברה, כוכבית 6524, כוכבית 6524, כוכבית 6524, משכנתאות ופיננסים, תחייגו ותחגגו. זה בקטע הזה. דבר נוסף, יניב, השיר הזה, מתי הוצאת אותו? בבר מצווה של הבן שלי. איזה שמח היה שם, מה? מרגש. מה איתו, מה איתו? צדיק. מה איתו באמת? לומד בישיבה. מתי אתה עשית אותו שטייגן לאחרונה? בואו נחשוב, אני חושף פה בשידור. בשבועות. שטייגן רציני, אני מדבר איתך. אתה פתחת את הדף גמרא, איזה גמרא הוא? בבא מציע. בבא מציע. פתחת אותו בבא מציע, תשמע, אני הייתי באור גאון. חצי לילה. וואי, וואי. חצי לילה. אני אומר לך, היה לי שבועות עם הבן, אומר לך, לא רואה שום דבר בעולם, עושר כזה של תורה. נגיד לך גם, חוץ מזה, אי אפשר להגיד גם, הבן לומד. האבא צריך להראות לבן. נכון. אתה זה, כאילו, המראה שלו. נכון. ואני רוצה להגיד לך שהתחזקתי, שכל שנה שהוא ככה עולה, בגיל 13, 14, 15, אני מתחזק מזה. אני מתחזק. וואו. ואלימות תורה שאני לומד בבוקר, אצל הרב חיים רומנו. לקחת לי את השאלה. לקחת לי את השאלה. זאת השאלה? עם כל העיסוק התמידי שלך במוזיקה, אתה גם לומד כל יום בכל אצל הרב רומנו. אני גאה להגיד את זה, אבל לא רוצה שיהיה זה אצל הרב. ואתה מקפיד גם על לימוד עם תפילין ותענית דיבור. אני לא אוהב לדבר. תשמע, יש לי כולה שעה וחצי, שעתיים ללמוד. כן. אז די, חלאס, בוא. וואו. אני מאוד אוהב את זה. אוהב, אוהב. מה קורה שאתה פתאום נהיה צרוד? אני מאבד את עולמי. קשה, אה? הדבר הכי קשה שיכול, שאני לא מאחל לאף בן אדם, זה להיות חס ושלום צרוד. הייתה לי תקופה, בזמן ל"ג בעומר שידרתי פה איזה 12 שעות, ואחרי זה שידרתי במירון עוד 12 שעות, והקול שלי נמחק. נמחק לי הקול. הייתי עובד עצות, הלכתי לכל מיני מומחים, רופאים, מה עושים? רק תנוח. רק לנוח, תישון. רק לנוח. זה הבעיה שכל פעם שאומרים לי, אתה לא זמין. זה לא בגלל שאני לא רוצה לא להיות זמין. אני חייב לנוח. אני לא יכול כל היום לדבר. אתה צריך לנוח, להכין את עצמך. חוץ מזה הלכתי למורה... אני עברתי את זה. חוץ מזה הלכתי למורה לפיתוח קול. כן. קוראים לו אליהו זוהרי בירושלים. מספר אחת בארץ. כן. הייתי איזה פרופסור, אמר לי, תשמע, אין תרופות, אין שום דבר. כן. שהקול שלך יחזור לעצמו. כן. לך לאליהו זוהרי. הלכתי לאליהו זוהרי. ואז יש כל מיני תרגילי קול, המהומים, זמזומים, היבובים, זה מצחיק, אני רק מועד לצפרדע. סיפרתי לך שמאז שאני נשוי לאשתי, ונחגוג השנה 21 שנה, אז אל טוב. היא תגיד לך שבוקר טוב, אני לא יכול להגיד לה, קודם כל היא עושה, עובד, בוקר טוב. אז אמונתך. חזק, חזק. רק לשמור ולנוח המון. טוב, שיר לכבוד מרן הרב עובדיה יוסף. באהבה. רוצים לפתוח עם השיר הזה, לפתוח את התוכנית. לכבוד מרן הרב עובדיה יוסף, דרך הצדיק קדוש לברכה, שידור חי, רדיו קול ברמה, הנה הקדוש מרן יוסף, תן לנו פליי, תן לו מיקרופון, נצא לדרך, בבקשה. פתוח, למה לא שומעים?
מההתחלה, מההתחלה. מההתחלה, מההתחלה, מההתחלה. בואו נתחיל את זה שוב מההתחלה. רק שנייה. מההתחלה, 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 מההתחלה. רגע, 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 רגע. והנה זה בא. למה שומעים את זה גם ברקע? טוב. הנה זה בא. שידור חי, 3:16. רדיו קול ברמה, יניב בן משיח. הכפיים, איזה אלוף, מה קורה פה? וואי, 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 איזה אנרגיות, יניב אל משיח. תן לי עוד איזה משהו שקט. פתח לי בי באותותיך, שמענו, טוב לי כהונתי, טוב לי כהונתי. יאללה, קח את המיקרופון, טוב לי כהונתי. רגע, המיקרופון, דבר על המיקרופון השני שאתה, זה כן, זה. אני מקדיש לך את זה ככה ממני, באהבה גדולה. וואי, וואי. אני שמח אותך. אמן. ושיהיה לכולנו רק טוב עד 120. אמן. הנה. שידור חי קול ברמה, יניב בן משיח. טוב לי כהונתי, איי, איי, איי. אני כבר בתעופה פה, בחלל החדר פה. ואני מקדיש את זה לכל המאזינים. מגיע להם את כל הטוב שבעולם. שלהם רק שמח, רק שמח בלב.
שום דבר לא. אמן. נפשי בשאלתי, את תדרוש בשלומי, קיר לי ביקרת ולא שמעתי לך, גם עכשיו אתה היטב בזיכרוני, נבצר ממני להמשיך, אכן קראתי לך. נפשי בשאלתי, האם תאיר אני נתתי יד לגנב, נטפס לראשי, שאלתי ביקשתי, זעקתי עוזרני, הנה אתה, הרת עיניי. טוב לי כי הוא נעדי, למען נלמד חוקיך, כי היה לא נעד, נושא תפילה, טוב לי תורת פיך, רחם. איזה חשמל הבאת לנו פה, חשמל. איזה כיף, וואי וואי. אתה כל יום פה, זהו, אני עוזר, לא עוזר. כוחי במלחמתי, אתה עימדי, גם פגישת מזיק ידעתי כי ינצל, השם שפתי תפתח ויהלל לך פי, במדבר השקר הענקת לי צל, שאלתי ביקשתי זעקתי עוזרני, הנה אתה אשר ירת עיניי. איפה מחיאות הכפיים? וואי, וואי, וואי. מה הולך פה? מה הולך פה? מה הולך פה? טוב, פרסומות, כפרת אבונות ושווים. פרסומות ומיד שווים. פרסומות. אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. שבנו עליכם. נו, מה יהיה? שבנו עליכם, מאזינים יקרים, כל ברמה, שעה שנייה, שעה שלוש וחצי כבר. איתנו נמצא גדול הזמר, אני בן משיח. מה השאלה? מה השאלה? מה שאלתך, אסתר המלכה בינת נלך, עד חצי המלכות ותיאס. טוב, יש פה הרבה שאלות, הרבה דברים טובים. הרבה אנרגיה חיובית. מכל השירים שלך, איזה שיר אתה הכי הרבה אוהב? מה ששרתי. מה? פתח ליבי. פתח ליבי או טוב לכהונתי? פתח ליבי. אתה יודע מה אני אוהב הכי צריכה? זה שיר הכי יפה. איזה שיר? תודה על הבית.
כן, זה אני יודע. אתה יודע. יש לך איזה סיפור. גם לך יש סיפור. ברור, אני כל חיים שזה צריך סיפור. זה חלק מהסיפור, אתה אומר. זה חלק מהסיפור, טוב? כל שיר שאני הוציא אמי, יש לו סיפור. אין דבר כזה להוציא שיר, כי אז אנחנו עכשיו בסיפור שלך. יש לך יום הולדת 40. והנה ההוגה בדרך אליך. יום כפה יום הולדת היום. היום יום הולדת ליניב. זה ההוגה, אתה בטח... אתה בטח מתאר לעצמך מאיפה ההוגה. וואי וואי וואי, אז דבר ראשון... אני לפקוד, אני יכול לפקוד. וואי וואי וואי. אז רבותיי, חג לא שמח וזה לא פורח. יום יום הולדת ליניב. רק לספר לטובת המאזינים... בטוח, את איטליה. כן, זה נכון. זה הוגה מבית ימי וטליה, יש תמונה של יניב בן משיח עם מיקרופון משוקולד אמיתי, הכל קצפת, יעשית, תשמור את זה, תשמור את זה. קרדיט להוגה רבותיי שדאגו לזה, משפחת המניין, איפה מחיאות הכפיים? וכמובן משפחת בן משיח, איפה מחיאות הכפיים? תשמע, כולם חשבו עליך, אתה במצב כזה שאתה בן 40, אז הגיע הזמן, אתה מחליף קידומת, בוא נע, גם אם תניח את ההוגה, ובוא נשב נרגע קצת מכל ההפתעה הזו. עכשיו אתה מבין למה אני יכול לחייך. אתה מבין את זה? וואי וואי וואי. הנה, בועז אומר, שמעת לו שהגיע לגיל 40, 40 לבינה. עכשיו אתה צריך להקשיב לי, אה? רגע, רגע, תן לי להקל. קודם כל, תודה רבה. תודה רבה לבועז. הוא עבד אחרי זה, גם בועז וגם אשתך. תודה רבה. וגם משפחת בן משיח, המניין, משפחת מיימון, כולם חולים עליך. שמיתן לך את כל הטוב שבעולם. אמן. ולטלי היקרה, ידי זהב. וואי, וואי. ולעמי היקר, ולרדיו, ולחברים, ולכל האורחים. אני לא יודע מה עושים, אבל אני אגיד לכם משהו. באמת, שגיל 40 זה לבינה. למה? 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 כי אחרי כל מה שעברתי, את כל כביכול, השמחה והאהבה, ואני מבין היום, שאתה מגיע לאיזה גיל מסוים, אתה אומר 40, וואי, שהייתי 30, אמרתי, וואי. ואני אומר תודה רבה להשם יתברך על הימים האלו, שנתן לי כל יום ונותן לי כל יום את הכוח, זה לא מובן מאליו, ולקהל, ולמאזינים העיקרים. וואי, וואי. אז באמת, אז אני מברך אתכם מבינה ולא מצעיר. תהיר כן, לנצח, אתה רואה, אנחנו שותים. מה יש לך גיל 40? גיל 40 יש לי חברים התחילו להתחתן, מה אתה יודע? מה זה גיל 40? אתה צעיר, אתה, מה יש לך אתה? אני מתרגש, אני מתרגש. אז אין לי מה לומר, רק להגיד תודה רבה להשם יתברך, שהביא אותי עד הלום. אז בוא נעשה עלינו לשבח, לכבוד השם יתברך, שידור חי. חבר'ה, הוא בהתרגשות של החיים. מאוד, מאוד. בהתרגשות של החיים. הבחור בהתרגשות של החיים, מטורף. בוא נצא לדרך. יאללה. תנו לו כפיים, תנו לו כפיים. אדון עושה כל לבנות. כפיים, כפיים, מזל טוב, מזל טוב. להודות לעלינו נפח יוצר המאירות. יאללה! תודה רבה. איזה כיף, איזה כיף. עכשיו אני משוחרר, תעשה מה שאתה רוצה. הייתי צריך להוציא לך את ההוגה בשתיים ברבע. אמרתי לו, בוא נחכה רגע, אני אחזור מחול. לא, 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 עכשיו. בוא, אז איזה נסיך אתה, איזה יופי. אגב, זה הצורה של ההוגה הוא בחר. אוכלים את זה? בטח, הכל שוקולד. בתפילה אשא אליך את עיניי מבקש ממך את כל משאלותיי מתייחד לא פוחד גלוי בנשמתי לך שפתיי תפתח ופי יגידי לך יותר המאורות
מהפכה בצהריים. אגב, מזל טוב לחברים מיבנה. עלינו לשבח לענות וקולים לענות להודות לעלינו נצח יוצר המאה ויקטור, מזל טוב הלילה, אני בא להפוך לכם את האולם, יאללה! איפה מחיאות הכפיים? טוב, חברים, כולם פה בהתרגשות עצומה. איפה דוד טוויטו, הטכנאי שלנו? מיד טכנאי השידור. או, הנה, ברוך השם. יניב! תקשיב, הרגת אותי. מה? הרגת אותי בהתרגשות. זה לא אני, זה בועז. כל הכבוד לך. בועז, הוא חושב על כל הדברים, אתה יודע, הוא חושב... זה מלאך, מלאך. תשמע, על ההוגה של השלישייה זה שלוש עוגות, לא יודע איך תאכל את זה. עזרת השם. מה, אתה מתרגש, אה? מאוד, מאוד, כן. תשמע, זה כיף. זה כיף לחגוג יום הולדת. כתוב שמזלו של אדם גובר, ואתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, כתוב, בני שאל ממני ואתנה. הוא יודע שאני שונא יום הולדת. מי, למה? רצו לעשות, ואני אמרתי בשום אופן, אני לא מסכים לשום דבר, אני לא יכול להיות בזה. האמת שהוא אמר לי את זה, הייתה פה סוללה של אומנים מהשורה הראשונה, באמת, שרצו לעלות, אבל בועז אמר לי, עמי, יניב לא אוהב את זה. אני שונא את זה. מה, השם יסלח לי. זה לא משנה, שבת... לא, כאילו, אני לא יודע מה עושים, אני לא יודע מה צריך לעשות. זה שום דבר, זה לבקש... שאני אשמור אתכם, תודה רבה. הרבי כותב. לברך אתכם, אבל אני רוצה להגיד לך, שמה שנתתם פה עכשיו, זה בשבילי המתנה הכי גדולה שצריכתי לבקש. אגב, בפנים בתוך ההוגה יש עוד מתנה. אתה צריך לגמור את ההוגה, בפנים יש מתנה. איך אני עלה לבמה? ההוגה כזאת לא עולה לבמה. הכל פה הצגה של החיים. תשמור את זה, תעשה חגיגה בעזרת השם עם הילדים. תודה רבה לכם. בועז. לטלי היקרה, תודה רבה. יבי וטלי הביאו פה הוגה הצגה. בועז, איזה מילה במיקרופון, החבר'ה רוצים לשמוע אותך, אתה נהיית... חייב, בועז, חייב. משהו. ברך את החבר. בין 40 לבינה. התוכנית בחסות מבחן הטעם הבינלאומי של פפסי מקס, והפעם אל מול הקולה הנמכרת ביותר. בואו לגלות מה באמת הטעם שלכם. שבנו עליכם, מאזינים יקרים, דקות לסיומה של התוכנית. היה פה תוכנית כיף לא נורמלי, אנחנו ב... שני שירים שיחתמו לנו את התוכנית הזו. אני חייב לומר לכם, אני בהתרגשות עצומה, גם יניב בן משר בהתרגשות עצומה. אמר לי, עמי, תשמע, ריגשת. מאוד. אז זה רק חלק מההתחלה, כי אצלנו כמו שחוגגים עשור לכל ברמה, זה שנה של חגיגות עשור, זה גם שנה של חגיגות ה-40. וואלה. כן. אז מה עושים עוד? אז זה הולך להיות הרבה הרבה הפתעות, ואני לא יכול לחשוף בפניך הכל. טוב, אוקיי. אבל הכינו לך הרבה הרבה מאוד דברים טובים במהלך השנה הקרובה. קיסריה, קיסריה, התחלה, אני לא יודע, יש דברים שאתה לא מודע, אני מקווה שבעזרת השם בועז יעדכן אותך. טוב, חברים יקרים, אני רוצה לומר לכם, לפני שנעבור לשיר, נתת לי הכל. אנחנו רוצים להזכיר לכם, אלה שרוצים לעבור לקופת חולים, היום זה הזמן שלכם, השבוע הזה יש לכם זמן לעבור לקופת חולים. אני אתן לכם מיד את הטלפון, אם אתם יכולים לחסוך שם מאות שקלים במעבר לקופת חולים. הכל פה אונליין. איפה הדפים, דניאל? תהיה בריא. תהיה בריא. תכף אנחנו נקבל את הדפים, ונספר לכם שאתם יכולים לעבור. קופת חולים, תה לי את הזה. תהיה בריא. טוב. דבר נוסף, רבותיי, אנחנו רוצים להעניק עכשיו לעשרה מאזינים, מתנה ייחודית ומיוחדת, כמו שאומרים.
לטובת המאזינים שלנו. דוקטור למברוזו, שהוא מומחה לרפואה טבעית, פיתח, פיתח שיטה לטיפול במגוון בעיות. היום אנחנו נותנים לעשרה מאזינים אבחון בחינם. האבחון הזה שווה 400 שקלים. על ידי שבן אדם הוא מסתכל לו בראשית העין, מסתכל לו בלשון, מסתכל לו בכף הרגל, יכול להבחן את הבעיה של הבן אדם. אם זה לחץ דם, אם זה סוכר, בלי שתגידו מילה. אז האבחון הזה בחינם. עשרה מאזינים ראשונים, ועוד 10% הנחה בטיפולים העתידיים. מטפל בכל הבעיות של הגב, שרירים דפוסים, פריצות דיסק וכן הלאה. הטלפון שלו רק לעשרה ראשונים, 03-676, 4x1, אני חוזר, 03-676-1111. ומאזינים יקרים, אני רוצה לדבר איתכם על נושא חשוב מאוד שקשור כמובן לבריאות שלכם. שימו לב, היום בשבוע הזה אתם יכולים לעבור לקופת חולים לאומית. במקום לשלם על ביטוח משלים 150 שקלים, הם עושים מבצע של 56 שקלים לזוג. זה מחיר מטורף, אין דברים כאלה. השיחה היא שיחת חינם, אתם מחכים כוכבית 8308, מקבלים את כל הפרטים, כל מה שרציתם לשאול, כוכבית 8308. יניב בן משיח, אנחנו רוצים לשמוע את השיר נתת לי הכל, מוקדש לילדים היקרים של אליהו ברבי, היקר שלנו, אליהו שהגיע לפה, שאוהב מאוד מאוד את הילדים שלו, זה מוקדש לילדים שלו, נתת לי הכל, באמת הקדוש ברוך הוא נתן לנו הכל, ועל הכל צריך להגיד תודה רבה. אמן. אז הנה, בוא נשיר את השיר הזה. באהבה. תהל ועידו ברבי, מוקדש לכם באהבה, מאבא אליהו. בכיף. לבד יושב מול המראה שלי, לוקח דף ועיפרון. אני פורק את מה שעל ליבי, ורק אתה זה שיכול לדעת. אם לא אתה, אז מי ישמע אותי? אתה האור שבחלון. אתה יוצר אדם כל עולמי, זועק לך על סף תהום. אני כותב עליך, עליך נפשי בסוף תמיד רוצה לחזור אליך, ובן עובד אוהב ושב אני אצרותיך. אתה שומר עליי פעם לא אמול. אני כותב עליך, אל תעזוב אותי, תפתח עיניי רק אחריך. למדני לא לחוז ואיך ליבי צמא לך. אני מודה לך, נתת לי הכל. לאן שלא אליך אתה איתי, גם בחיוך גם בדמעות, ואיך תמיד אתה מציל אותי, ורק אתה זה שיכול לגעת. תודה על כל מה שנתת לי, על הכוח גם למחול. הלב תמיד רוצה בך אלי, אתה סולח על הכל. אני כותב עליך, עליך נפשי בסוף תמיד רוצה לחזור אליך, כמו בן עובד אוהב ושב אני אצרותיך. אתה שומר עליי פעם לא אמון. אני כותב עליך, אל תעזוב אותי, תפקח עיניי רק אחריך. למדני לא לחוץ ואיך להתצמא לך. אני מודה לך שמתברך, ייתן לנו איזה אלוף, איזה שירה, וואי, וואי, וואי. אלוף! תענוג. אני כותב עליך, עליך נפשי בסוף תמיד רוצה לחזור אליך, ובן עובד אוהב ושב אני עזרותיך. אתה שומר עליי פעם לא אמור. אל תעזוב אותי, תמתן עיניי רק אחריך. נמתני לא לכעוס, ליבי צמא לך. אני מודה לך, נתת לי הכל. איפה מחיאות הכפיים? איזה אלוף. רבותיי, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לומר תודה רבה
ליאני בן משיח הגדול, איפה מחיאות הכפיים ליאני בן משיח? ולך מי? ולדניאל סימן טוב שירגן את כל האורך המסור שלנו, ובועז הנסיך שזה, אנחנו מסיימים עם השיר בשורות טובות, שיהיה לכולנו בשורות טובות, ישורות ונחמות, שפע, בריאות ונחת, המון המון מזל טוב אח של היקר. תודה רבה. זה רק התחלה של החגיגות שנות ה-40 בעזרת השם, שנות הבינה, גדל לך שאין בינה אגב? אני אבדוק, זה מגיע בפשלת הבינה, אבל אתה מוכשר ברמות הכי גבוהות שיכולות להיות, אין דברים כאלה. כל פעם שאני שומע אותך נהנה, מתענק, וכמוני מאות אלפי המאזינים של רדיו קול ברמה, אתה חלק מאיתנו, יניב בן משיח הגדול, אוהב אותך אהבת נפש, תודה רבה לכם על הכל, שפול הצלחה, תודה רבה לשם יתברך שזיכה אותי וימשיך לתת לי את הכוח לשמח אתכם מכל הלב. זה זכות, זה לא מובן מאליו בכלל, ותמיד אני שמח ונרגש להיות פה. תמיד, תמיד, תמיד. תודה רבה לכם. יאללה, בשורות טובות, בשורות טובות. בואו נעשה פה בלגן. יאללה, שמח! אגב, חבר'ה, תרים לי, תרים לי. תרף יגיע לפה גם. הלאה, כולם, בואו נעשה בלגן. מזרח השמש דור מבורך, כל שתיגע בו יפוך זך, שתקום כל בוקר עם חיוך בלב, כי אבא בשמיים אותך אוהב, שתקום כל בוקר עם חיוך בלב, כי אבא בשמיים את כל עם ישראל אוהב. התוכנית בחסות מבחן הטעם הבינלאומי של פפסי מקס, והפעם אל מול הקולה הנמכרת ביותר. בואו לגלות מה באמת הטעם שלכם.